אח שלך חטוף, 63 אנשים מהקיבוץ שלך נרצחו, אתה לא יודע כמה עוד מהקיבוצים האחרים, חברים שלך כאילו אין להם בית, לך אין בית, אתה לא יודע מה עתיד, אתה לא יודע מה יקרה מחר, ואתה מרגיש שאתה כאילו בפאקינג הזיה. בשביעי באוקטובר כל המשפחה, כולם היו בקיבוץ. אני עם אשתי ועם הבת שלי בשנתיים. עוד אח צעיר עידו, שהוא חבר בכיתת כוננות, והוא גר בלב הקיבוץ. ועוד אח שקוראים לו אלון, והוא גר במגורי צעירים, והוא מוגדר כרגע חטוף. ב-10 אלון שלח לי הודעה שהוא שומע מחבלים נכנסים אליו לדירה. חשמתי לו שאני אוהב אותו ושהוא חזק, ואז הוא שלח לי אימוג'י של לב, וכאילו שלחתי לו הודעה דקה אחר כך, כאילו הם הלכו, והוא לא ענה לי. ואז הולכים הודעה בקבוצה של הוואטסאפ של הקיבוץ, כאילו שהסריקות בדור צעיר הסתיימו ואין ניצולים, מעבר למי שיצא. אחרי 10 ימים באמת בצבא ואמר לנו שהוא כנראה חטוף. אחרי שבוע הבא עוד פעם אמרו שהוא חטוף בוודאות, ואחרי כמה ימים אמרו שהוא חטוף בוודאות ובחיים. אז הגענו לפה, וכל בן אדם שאתה רואה כזה, אתה מחבק אותו איזה שעה, אתה מחבק ואתה בוכה כאילו כל היום. ואז מתחילות הלוויות, 5-7 לוויות ביום. באים אלינו כל פעם אנשים, באים אלינו גל הירש, עם כמה אנשים, לדבר עם משפחות של החטופים. אחרי כמה שניות אתה מבין של הבן אדם, אין מושג מה הולך. הוא בעצמו בקאוס. ואתה לא במצב עכשיו של לדבר עם אנשים שמגמגמים. אני לא הצלחתי לדבר שבועיים. לא יצאתי מפה גם. כאילו, אתה בהלם, כאילו, אתה בשוק. בהתחלה אתה עושה את זה בארץ, הפגנות, ובוא נתחבר עם המטה, ובוא נתחבר עם הזה. ואתה מבין שפה בארץ אתה מדבר לאיזשהו קיר, כזה שאתה יכול לעשות הפגנות ולהחזיק ידיים, להדליק נרות, ללכת עם שלטים, אבל זה כזה, זה לא בשליטתם כזה, זה מה שאתה מרגיש. שבוע שעבר היינו בקפיטול, דיברתי לייב בקונפרנס של ה-Speaker of the House, שזה כמו יושב ראש הכנסת פה. פרצוף שלי ב-CNN ופוקס, כאילו 100 מיליון איש. מדבר באנגלית. מי מדבר באנגלית, כאילו? מתי דיברתי באנגלית פעם אחרונה בכלל? כל ה-120 אנשים שבכנסת אחראים בצורה כזאת או אחרת למה שקרה. צריך כאילו להגיד תודה רבה. עשיתם מה שעשיתם. הרסתם את המדינה. הרסתם את המדינה. הרסתם. צריך לתקן. אבל זה לא לתקן, זה להרוס ולבנות בצלמנו, בצלמי החברה האזרחית הישראלית שכאילו עם ערכים. מבחינתי בשביל העשירי זהו, אין יותר... אתה יכול לשים כפפות על הידיים וכל זה, אבל דם של 1,500 יהודים זה על הידיים שלך, לא משנה מה תעשה. לא משנה. ויש הרבה אנשים שיש להם דם על הידיים. ולא משנה מה תעשה. יהודים יש שם. ויש פה הרבה אנשים שגם אין להם מה להפסיד.